פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת תזריע. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילידה זכר וטמאה, שבעת ימים כי מן ידת דבותה, תטמא, והם השמיני מאוד בשר עולתו. ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה, בכל קודש לא תיגע, ולמה חזרה שלא תבוא דמי לא תימא טהורה. ואם נרכבה תלד, טמאה שבועיים כנידתך, בשישים וששת ימים, תשב על דמי טהורה. ולא תימא טהורה לבן או לבד, תביא כבש משנתו לעולם, ובין יונה אותו לחטאת אל פתח אוהל מועד אל הכהן, ויקריבו אדוני לפני אדוני, וכיפר עליה בטהרה, וימכור דמיה, זאת תורת היולדת, לזכר או לנקבה. זאת תורת היולדת, לזכר או לנקבה. חז"ל אומרים במדרש, שימו לב, מה כתוב סוף פרשה קודמת, פרשת שמיני, למדנו על כל בעלי חיים הכשרים והטהורים והטמאים והאסורים באכילם. ורבותיי, שם כתוב בסוף הפרשה, סוף פרשה קודמת, קראנו בשבת האחרונה, זאת תורת הבהמה והעוף וכל נפש החיה הרומסת במים וכל נפש ששורצת על הארץ, להבדיל בין הטמא ובין הטהור ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. אומר המדרש, פה כתוב זאת תורת הבהמה והעוף, וכאן כתוב זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה. זאת אומרת, אומר המדרש, שאנחנו רואים שתורת הבהמה, החיה והעוף נכתבה בתורה לפני תורת האדם. גם בבריאת העולם, רבותיי, מי נברא ראשון? כל בעלי החיים וכל העולם, ראשון ואחרון למעשה בראשית, יום שישי, ביום האחרון נברא האדם. למה נברא האדם האחרון? שאם יבוא להתגאות, אומרים לו, מה אתה מתגאה? יתוש קדמך. יתוש נולד לפניך. אז אל תעשה רעש. אל תתגאה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שמה שמוביל את האדם להיות רע זה גאווה. שורש כל המידות הרעות, גאווה. שורש כל המידות הטובות, זו הענווה. רבותיי, והרבה מבולבלים לא יודעים מה זה גאווה ומה זה ענווה. רבותיי, חושבים שצריך להיות משהו כזה גרנדיוזי וקטסטרופלי, לא, לא, לא. איזה מודע שמקנן בקרבך איזו הרגשה של בן אדם נעלה, ומי יכול לדבר איתי, ומי יעיז, ומי זה. אח שלי, תדע לך, אתה מופרד מהקדוש ברוך הוא. אתה אדם שהשם לא אוהב אותך, מרחיק אותך. גבע עיניים, ורחב לבב, אותו לא אוכל. גבע עיניים, ורחב לבב, זה אדם גאוותן. אותו לא אוכל, אל תקרא אותו אלא איתו. אין אני והוא יכולים להיות בעולם אחד, שם שונא אותו. לך מפה. אדם כזה, רבותיי, שלא יודע להתנמך, לא יודע להתבטל, לא יודע לספוג עלבון גם בשקט, לא יודע להעביר על מידותיו, לא יודע להיות סבלן, בוא נקרא לזה במילים שרשי אומר, ענב זה סבלן, לדעת לסבול. וית שכמו לסבול, זה לפעמים חבר, זה לפעמים הורים, זה לפעמים שכנים, זה לפעמים אשתך, זה לפעמים, זה לא משנה מי. תלמד לשתוק. תלמד להעביר על המידות שלך, ותזכור, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. תבינו רבותיי עד היכן זה. כל המעביר על מידותיו, מעביר על מידותיו, פירושו של דבר מעביר על מידותיו, אף על פי שפגעו בו, אף על פי שיש לו איך להגיב, מעביר, יודע לשתוק. מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. אותי זה במקום צרות, במקום איסורים, במקום בעיות, במקום מחלות, במקום... וואו, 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 איזה מתנה שלחו לו מן השמיים. כמה אדם צריך לדעת להיות חכם. בשעת ניסיון זה קשה, אה? בשעת ניסיון זה קשה. השיעור עכשיו הוא מאוד יפה, וכל אחד אומר, וואו, כמה זה אמיתי. מגיע הניסיון, אנחנו מאבדים את זה. חברים, אחים, קרים ואהובים, כל אחד ידע, השם אוהב אותך. והוא נותן לך לפעמים חלופה לצרה שעומדת חס ושלום להתרחש על שונאי ישראל. הוא מביא מישהו שיבייש אותך, היית צריך לנשק לו את הגולגולת ולהגיד לו תודה רבה שבזכותו אתה ניצלת מצרה צרורה. אני פעם אמרתי על זה משל, נתתי ככה להבין
איך אפשר להגיד שמישהו שבייש אותי, אני עוד יכול לצדד בזכותו? בואו תקשיבו איזה יופי. איש אחד הלך לעבודה ואחר קצת. אתם יודעים, יש בעל הבית, יש מפעל, ויש על הבעל הבית לפעמים כל מיני לחצים וכל מיני טרדות ובלבולים, ולפעמים זה מעל הראש שלו כבר. עד שהוא מאבד את הצפון שלו, מאבד את השפיות שלו. והנה בעל הבית עומד בפתח של בכניסה של המפעל, וכולו דרוך ועצבני. זה כמו חבית חומר נפץ, רק נגיעה וזה בבם. ועל המזל שלום יודענו, שהוא בחור כל כך טוב, וכל כך מתמיד, כל כך בעבודה, כל כך עובד מסור. על המזל שלו, הוא מגיע לעבודה באיחור קטן. בעל הבית תפס קורבן, נפל עליו בשצף קצף ליד כולם. יבח שמך, מנובן, אתה הורס לי את המקום, עוד פעם תאחר, אל תבוא לפה יותר. או, לא של עולם, מה יש לו זה? מה דלקת אחריי? מה עשיתי לך? ובקיצור זה ליד כל העובדים, מאות עובדים, והוא מתבזה ונהיה לבן וירוק וסגול. שף המקום שלך תעוף לי מהעיניים, הוא עונך. כמובן שבתו הוא כמעט לא מצליח לעבוד. שלא לדבר על אוכל שהוא הביא איתו שבכלל לא נוגע בו, לא לשתות. וכל כולו רק עצבים רותח. הוא חכה רק שהיום יגמר ללכת הביתה, ולהירגע מכל מה שעבר עליו. נגיע הביתה, אשתו, פותחת הדלת, שלום בעלי, מה שלומך? בסדר, יאללה, חפפי, יאללה. מה? מה יש לך? רגע, מה אתה חושב שגיע את המוח? זוזי עכשיו. לא, תגיד לי מה היה. שוגעת. אתה אומר לה מדבר איתך? זוזי, אני רוצה לשמוע אותך. תספר לי מה קרה. לא מבינה כלום זאת, יאללה, עבודה. שתקי, נחי. אישה חכמה צריכה להבין שמצבים כאלה תן לאדם תרד. תן לו את הרגע חסד שלו, תן לו. אתה רואה בן אדם לחוץ, תעזוב אותו. אז היא נוקטת בשיטה הידועה, איך רוצים להרגיע בעל, קוסטה, הוגת חנק, והשתבח שמו לעד. עכשיו הכל ייפתח. חייבי על ההוגה שמי שאוכל שתיים, שתי חתיכות, יכול ברך אחרי זה, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אין, ההוגה, הביאה לו את זה, קוסטה, בן אדם אוכל, והיא מדברת, והוא ככה. מה שמו, שמיקח אותו. היום, היום ימח שמו, היום שימות, היום כלב. משים רעה תחת טובה לתרבו של עביד, מתוי בח שמו, קשע, כמה עזרתי לו. מי זה? שתקיעת! בקיצור, רבותיי, הוא לא מפסיק לברך אותו את כל הברכות האמורות בתורה. עד שבסוף אשתו שואלת, מי זה? והוא מספר לה את הסיפור כהווייתו. ואשתו, מנובן, רשע, ימח שמו, אחרי שכל מה שעשית למענו, שיתבייש, שימות, שיחנק. היא מצמידה לו איזה צרורות, שתבח שמו לעד. רבותיי, בואו רק שנייה אחת נעלה לשמיים. בלי חללית ובלי גלום. אתמול בלילה מיודענו, זה שספג את כל העלבונות הלך לישון. וכשאדם הולך לישון, כתוב שנשמתו עולה למעלה. הרי אדם שישן זה אחד מ-60 במיטה. הנשמה עולה למעלה, נותנת דין וחשבון על כל הלילה ועל כל היום שעבר, ועל זה נאמר, אומר הזוהר הקדוש, וביד כל האדם יחתום. כל יום מחתימים אותך על כל מה שעבר עליך כל היום, וכשאתה בא לשמיים אחרי 120 שנה, ואין לך ספר שלם, שכתוב בו את כל הימים שלך, בדיוק, וכל יום עם החתימה שלך, אתה לא יכול להגיד, זה לא אני. כשהנשמה שלך שלא עלתה אתמול בלילה לשמיים, מה שקרה זה, באו בתביעה, אמרו, ריבונו של עולם, זה האיש הזה, הרובן הזה, הוא מגיע לו מוות. הוא עושה, עשה עבירות, בעמידת הדין, דורשת את שאלה. ריבונו של עולם, מה מוות? יש לו ילדים, יש לו אישה, יש לו פה, יש לו שאלה. אישה, ילדים, בעמידת הדין. מה זה אישה, ילדים? מה זה תירוץ? אין דבר כזה. קוב הדין את ההר. הוא עשה עבירות, מגיע לעונש. טוב. מנסים פה ומנסים שם. טוב, שלא ימות. שיעשה תאונה קטלנית, שיהיה בית לוינשטיין 7 שנים בשמן המור ו7 שנים בבשמים. שקראו אותו.
לא, ריבונו של עולם, רבותיי, בקיצור, כל מיני דרישות וכל מיני, שיאבד את כל ממונו, ואל תישאר. עד שבסופו של דבר, מגיע אליהו הנביא ואומר, ריבונו של עולם, זה יהודי טוב. היהודי הזה מתפלל 3 תפילות ביום, הוא מתאמץ. נכון, הוא חטא, אבל בסך הכל הוא בסדר. אני לא אומר שלא מגיע לעונש. בוא נאמיר לו את העונש הזה, מה רוצים, שהוא ימות? בוא נביא לו משהו ששווה כמו מוות. תראו לעצמכם רבותיי, אותו יהודי עם יהודיינו, הרובן הזה, שעבר היום את כל מה שעבר, הוא יושב בצד ונותנים לו לראות את כל הדיון הזה. ופתאום אני אומר אליהו הנביא, ריבונו של עולם, אתה יודע, מישהו שמביישים אותו, נכון? מי שמביישים אותו זה כאילו שפכו את דמו, כאילו הוא מת. בוא ריבונו של עולם, שמחר יביישו אותו בקבל עם ועדה, ליד הרבה אנשים, וזה יהיה כפרת עוונו שכאילו הוא מת. מה אתם אומרים? רובן היה אומר כן או לא? בבקשה, כן, כן, שיביישו אותי, שכסחו. מה קורה מבושה? אומר רבנו הארי, אילו היו יודעים בני האדם, מה המעלה של מישהו שביזו אותו, היו הולכים ברחוב ושאלים נשים כסף שיבזו אותם. כי אם אדם יודע כמה זה מחפר לו במקום צרות ואיסורים, היה משלם כסף. כסף שיבזו אותו. בקיצור, רבותיי, באמת בסופו של דבר, הוא צועק, כן, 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 והקדוש ברוך הוא הסכים לדבר. תראו לעצמכם שהוא קם בבוקר והוא זוכר את החלום והוא יודע באמת מה העניין, הוא מגיע לעבודה ובעל הבית מבזה אותו. איך שבעל הבית מסתיים לבזה אותו, אתה הוא ניגש. כפרה עליך, שמברך אותך, שלך אריכות ימים, שתזכה לנחת. אין עליך בעולם, אין על איפה כפיים לבעל הבית שלנו. בוא נה, זה דפוק לגמרי. בוא נה, דתיים האלה שרותים. הוא שרות או לא שרות? רבותיי, הוא קיבל מתנה, ובעל הבית גם חושב שהוא משוגע, אבל בעל הבית בעצמו משוגע, כי הוא לא מבין מה המעלה. בעל הבית יענש, זה לא, יש כאלה מצאורים. כן, אני ביזיתי אותו, אני כיפרתי לו עוונות. זה מאוד יפה. כן, יש כאלה מחברים עוונות, זוכים לחפר עוונות לאחרים, אשרי ואשרי חלקם, יש להם דין של הגעלה. הם עושים הגעלה לאנשים לפני פסח, מגעיל אותו שיצא נקי לחג. אוי ואבוי, המלמיד בני חברו ברבים אינו חלק לעולם הבא. אבל, רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אדם שהוא, יש לו ענווה, עקב ענווה יראת השם. זה שורש של כל המידות הטובות. אדם שיש לו גאווה, רבותיי, זה אדם שאוהב לפסול את כל האחרים. זה לא טוב. אם אתה שומע אדם מדבר על אנשים, אתה קולט, הוא אומר, זה. ממש אתה רואה פה מבקר המדינה. אדם שמקבר המדינה, אני לא יודע איך לקרוא לו, כל מי שהוא רואה הוא מוצא בו מום. ידע לך, האיש הזה פסול. חזל אומרים, אם אתה רואה בן אדם שמדבר על אחרים, הוא פסול. כנראה שהוא בא מזר הפסול, לא שהוא ממזר. זה אז פנים, זה בן אדם שבטוח יש לו איזה פסול. בשורש שלו, בזרע שלו, מאיפה שהוא בא, זה אדם לא טוב. מה זה הדבר הזה? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, להיות שפלים, להיות ענבים, לקבל, לדעת לקבל, לדעת לקבל, לדעת לספוג, לדעת להעביר על המידות, לדעת לא להיות אנשים רעים, לא להיות נקמנים ומחפשחרי ריב. זה נורא והיום, לדעת לדבר בשפה ברורה ובנעימה, דברי חכמים בנחת נשמעים, אפילו על התורה, אפילו על התורה, הגמרא אומרת במסכת תענית, אי צור ומרבנן דרתח, ראית עוד כמירת חלה. אתה רואה תלמיד חכם צועק בלימוד? זו תורה, היא כדור, לא כתוב, לא כל דברי כאש נאום השם. זה אש בקרבו, אז הוא רוצה, אז הוא צועק. אומרת הגמרא בסוף המאמר שם למטה, אפילו אחי, יבא אלה לאיניש למילף נפשי בניחותה. עם כל זה, תלמד עצמך גם בתורה לדבר בנחת. זאת אומרת, רבותיי, שצריך נחת, צריך לדבר בשלווה, בשובה ונחת יבשעון. הדיבור בקול גורם לאדם לכעוס. אתם יודעים את זה? יש אנשים אומרים, אני עצבני. בסדר? זה קטע כזה שיש אותו בעולם הרחובי, ששם אומרים, מה אני אעשה? אני עצבני. הם צודקים, זה בעולם שלהם כך מקובל. גם אני עצבני, גם אתה עצבני, כולם יש לנו עצבים. אבל כשאני לומד תורה ואני לומד מוסר ואני לומד איך לשכלל ולטפל ולשקן, לשקם וליישר את המידות שלי, אז אני מבין שנכון, אני עצבני. נולדתי גם עיר פרר האדם יוולד, נולדתי משוגע, נולדתי מדרוב, ואני חייב ליישר את עצמי, לקבל מרות, לקבל ישור. תשמע לי, אני הולך לבית ספר, אז הולך לבית ספר ללמוד, לא רק ללמוד, פעם בית ספר זה היה מוסד חינוכי. היו מחנכים את הילד.
היום הם כבר אמרו בזמנו שהם פשטו את הרגל בחינוך שלהם, אמרו, בית ספר הוא לא מקום לחינוך, חינוך זה בבית, בית ספר הוא מקום להקניית ידע, ככה הם שינו, למה הם ראו איזה ילדים יצאו להם, איזה חורבן הם עשו, אז מקום הקניית ידע, אוקיי, אבל האמת רבותיי, בית ספר אמור להיות חינוך, המורה, הרב, אותו אחד שמלמד את הילד, נתן לו מרות, הגמרא במסכת שבת אומרת, שאסור לקרוא בשבת לאור הנר. למה שם היתה? אדם שמתה את השמן לכיוון הפתילה עובר על איסור הפערה בשבת. באמת אמרו, ככה אומרת הגמרא, באמת אמרו שהחזן רואה איפה התינוקות קוראים ואפילו שאור הנר דלוק. איפה הנר דלוק? ליד התינוקות. למה? מפני שאימת רבן עליהם. תשמעו מה רש"י כותב, תשמעו פעם אחרי נראה תלמוד תורה. מה זה אימת רבן עליהם? אומר רש"י, אין מצב שהילד יבוא לעתות, כי ילד אין דרכו להוסיר את ידיו מידו, מפחד של רבו, ולא מרים את עיניו מהספר כשרבו נמצא לידו. אני רוצה לראות איפה זה קיים היום. מי שלא יודע, אצל התימנים גם כן, הם שמים להם פה אבן. אם אתם אומרים תורה שאבן נופלת, אתה בא, אתה מקבל לממוח, הוא עד מחלקים, חלעים לך את הגולגולת. אין תזוזה. אבא שלי סיפר לי בפרס, היו לומדים בתלמוד תורה, ילד שהיה עושה איזה בעיה, היה חוסר הקשבה או איזה משהו, הפרעה קטנה בשיעור, הם הוציאו את המורה לחוץ, היה שלג, שמו את הידיים בקרח, ואז מחלה עלו את היד עם מקל. אתם יודעים מה זה יד בקרח עם מקל, זה ממש כיף. זה כאבים איומים. מי היה מצייץ בכלל? אז הם יבואו ויאמרו, בואי נה, צריך להסגיר אותך למשטרה וכו'. נכון, היום אנחנו כבר לא בדור כזה. היום אנשים וילדים כבר בנויים אחרת, וכבר זה לא הדור הזה של המכות. אבל האמת, שלא צריכים להגיע למכות בכלל. אם היה חינוך אמיתי, ילד היה לו מרות מהמורה שלו, מחמת היראת כבוד אליו, שהוא יודע שהוא איש גדול. אבל ילד שהוא יושב מול מורה, שהוא סורר ומורה, שהמורה אוכל בלי נטילת ידיים, המורה בעצמו הוא מקולקל במידות רעות, המורה מקולקלת, המורה מגיעה בחוסר צניעות, איזה הערכה יש לו עליהם? מה אתה מצפה שיהיה? איך הם יראו? כנסו לתלמוד התורה, במקומות חרדים, תראו איך הרב נכנס, כל הילדים עומדים. הרב יושב, הם יושבים חזרה. פעם, כשאני הייתי ילד, בית ספר חילוניים, הילדים היו עומדים למורה. המורה נכנס, היו עומדים. היום תגיד להם, מה? לעמוד? אפשר, לעמוד לו על הראש אם אתה רוצה. אפשר, תביא אותו, אנחנו נעמוד. דרך לו על המוח שלו, נדרך לו. לא מעריכים אותו. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. ברגע שיש מרות, ברגע שיש דבר שבאמת גורם לי להערכה לאדם, אז זה גורם להסתכל עליו אחרת, אז אני מכבד אותו, לא בגלל שהוא ירביץ לי. זה בגלל שהוא אדם גדול, ואני מעריך את החוכמה שלו, ואת הידע שלו, ואת הגישה שלו. אני אוהב אותו מאוד. אבל על כל פנים, רבותיי, זה צריכים לדעת. אדם צריך לימי לפנף שבניחותה. מדברים בנחת. תראו בתגיר את הרמב"ן. מה כותב הרמב"ן? תתנהג תמיד, שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת, לכל אדם ובכל עת. לדבר דבריך בנחת. דברי חכמים בנחת נשמעים. בנחת. לא לצעוק. לכל אדם, מה זה לכל אדם? לא משנה מי האדם. שיהיה אדם חשוב, פחות חשוב, אדם נחות. לכל אדם. ובכל עת, מה זה בכל עת? בכל זמן, לא משנה מה המצב שלך, אתה עצבני, אתה רגוע, זה לא מעניין אף אחד. בכל עת. ובזה תנצל מן הכעס. שהיא מידה רעה להכתיב בני אדם. רבותיי, ובזה תנצל מן הכעס. תגידו לי אתם, אתם מכירים אנשים עצבניים? בטח, את עצמנו. מכירים אותו. מכירים? מכירים אותו. בטח. עכשיו תגיד לי, אם מישהו רוצה לכעוס, מה הגל? שהוא אישו ורד, שלג וכיתור, אחזרה עושה דברות. תנסו רק רגע לדבר ככה. תראה, אני אומר לך, נצא לכעוס שאתה מדבר ככה, תראה, אתה לא מצליח. לא נדלק, כדי, הפציל לא הולך. תראה, זה אי אפשר ככה, זה ממש, ואני אומר לך, זה לא ילך. כשאתה מדבר בנחת, לא נדלק. מה שקורה לאדם, רבותיי, שהוא מדבר בטונים גבוהים, זה הופך אותו למטורף. אז הוא מתחיל להשתגע. קודם כל, תווסת את עצמך. רבותיי, תדעו לכם, שליטה עצמית זה הדבר הכי קשה והכי חזק שיש בעולם. אנשים רוצים לשלוט על כל העולם. תראו את פוטין הזה,
הוא לא מספיק לא שולט על רוסיה, הוא רוצה לשלוט גם על, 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 על אוקראינה, הוא רוצה לשלוט גם על פולין, הוא רוצה לשלוט על כל העולם, באמת בתוך ליבו. תגידו לי, על עצמו הוא שולט הטמבל הזה? לא. לא שולט על עצמו. אבל הוא רוצה לשלוט על כל העולם, אבל להבדיל בר מינן, תראו את יוסף הצדיק, ויוסף הוא השליט על הארץ, על עצמו הוא שלט. יכל להתנקם באחיו ולא התנקם. האדם הזה היה מלך, מלך אמיתי. מלך ראשי תיבות מוח לב כבד, שליטה עליי. לפני שאני מנסה לשלוט כל העולם, בואי נראה מה קורה כאן. ואני אומר, רבותיי, אנחנו חייבים ללמד את עצמנו איך לחיות. חייבים ללמד את עצמנו איך ללכת בדרך נכונה. אנוכי השם אלוהיך מלמדך להועיל. התורה, רבותיי, זה ספר הוראות יצרן. איך משתמשים במכונה הזאת שקוראים לה גוף. אתם יודעים מה קוראים לספר הזה? כתוב בפרשת בראשית, זה ספר תולדות אדם. זה ספר של תולדות האדם. אתה רוצה הוראות יצרן איך להשתמש במכונה הזאת? זה הספר אח שלי. אתה רוצה לסבול בחיים שלך? תעיין בספרים של בנט, של שקד, של אני יודע שקד, של הגס, של אני יודע מה תמר, כל הבלבולים המשוגעים האלה. הם לא יודעים לווסת את המוח של עצמם. זה מדינה, תראו איך המדינה שלנו נראית. תראו איזה גב קיבלו כל המחבלים האלה, מח שמם ויאבד זכרם. תסתכלו מה שקורה כאן. שמעתי היום את הבדיחה הכי יפה בחיים ששמעתי. בוז'י הרצוג, נשיא המדינה, נסע לחוץ לארץ, ואסור שלא יהיה במדינה רגע אחד נשיא. מי הנשיא עכשיו? מחמוד עבאס. חבר'ה, נשיא מדינת ישראל מחבל. זה בדיחה הכי עצובה ששמעתי בחיים שלי. רבותיי, מנתן למשיסה יעקב ישראל לבוזזים, הלא עזו השם חתנו לו. מי יודע איפה זה הולך להיגמר כל מה שקורה עכשיו? זה כל אחד עכשיו מקבל רוח גבית. בואי נתראה איזה יופי, הוא הלך, ירה הרג, אני הוא ילך. מה יהיה כאן? חייבים לעשות תשובה, רבותיי, הקדוש ברוך הוא שלנו פה. חבר'ה, או שאתם חוזרים תשובה, שאני לא יודע מה אני עושה איתכם. תתחילו להירגע. מי המשיל את הממשלה הזאת, המטורפת הזאת עלינו, אם לא בורא עולם? אנחנו מדברים על הממשלה, כן, אבל תראו לאיזה מצב הגענו שהשם המשיל עלינו כאלה שוטים. אנחנו לא בסדר, חייבים לעשות תיקון. שבוע שעבר, רבותיי, רק נפטר הרב חיים קניבסקי, שהיה מגן של בני ברק, והמגן של העולם, תסתכלו כבר כמה צרות מאז שהוא נפטר. פתאום מתחילים להבין, בואי נה, הנה הקו ההגנה נעלה. כמה צריכים, צעקתי על זה שבוע שעבר, כמה צריכים להרבות זכויות? רבותיי, זה לא בדיחה, זה בן אדם שהיה מגן על העולם כולו. אנשים לא מבינים מה זה צדיק יסוד עולם. צדיק מגן על... אין הגנה כזאת בעולם, אין הגנה כזאת, רבותיי, לא טילים ולא כיפת ברזל, גם כובע מברזל לא יעזור לך. עזוב, אתה צריך יראת שמיים, אתה צריך תפילות, אנחנו צריכים תורה, צריכים הרבה תורה, כי התורה שהרב למד זה היה בלי הפסקה יום ולילה, ממש מבחינת בריתי יומם ולילה היה מחזיק את העולם. וזו תורה נפלאה, וזו תורה עם יראת שמיים, וזו תורה בלי הפסקה, ובלי דיבורים באמצע, וזו תורה עם קדושה וטהרה. מה אנחנו צריכים לעשות? לשבת בחיבוק ידיים? מה, לחכות חלילה, חלילה, בר מינן? לא רוצה אפילו לפתוח את הפה שלי. אתה כבר לא יודע. בבוקר תאמר מתן ערב, בערב תאמר, מה הולך כאן? בכל רגע אתה חושב, בואי נעד, זה הכי נורא שהיה, אתה מקבל פצצה יותר רצינית. מה יהיה? מה, נחלום חלומות? ובני ברק הרבנים הכריזו שביום שישי יעשו צום חצי יום ויעשו יום ציפור כיפור קטן. אבל דיחה, אה? מה זה? מה? היום חמישה, כן, לרחם השם. זה פשוט נורא והיום, אני אומר, מה אני אגיד לכם, אני כבר לא יודע איך להביע את זה. באמת, אני אומר, אסור לנו, אסור. אנחנו לא יכולים, רבותיי, הרמב״ם אומר, הרמב״ם כותב בהלכות העניות, כותב הרמב״ם, שאם האדם, עם עם ישראל, חס ושלום, יש, שלא יבוא ולא יהיו, יש צרות, ולא מטריעים, ולא צועקים, ולא עושים תשובה, זה מידת אכזריות. למה? כי אם שותקים, חס ושלום בא אחד יותר גדול. וזה מה שנאמר בתורה, אומר הרמב"ם, ולא תלכו עם מקרי. למה אתה לא צועק? למה אתה לא עושה צום? למה אתה לא עושה סליחות? מקרה! והלכתי חס ושלום עימהם בחמת קרי. זה נורא והיום. אסור לנו לשתוק. חברים, אני אמרתי כבר שבוע שעבר, אני אומר עוד פעם, אני אחזור כל הזמן. כל אחד בקטנה שלו, אח שלי, תקבל עצמך, אתם יודעים מה, כל אחד מיישבים פה קבלה אחת, אני הולך ללמוד מעכשיו 5 דקות לפני השנה, אח שלי לא יותר גם בחצי שנייה, 5 דקות,
לא משנה מה שתבחר. כך ספר ילקוט יוסף, כל יום, כמה הספקת לך שלוש? שלוש הלכות? שלוש הלכות. כך ספר, מדרש מצידי, תנחומה, מדרש פשוט להבנה. כך, מדרש הרבה, אל תלמד, כי זה, מי שלא יודע, גמרא, הוא יסתבך להבין אותו, כי זה שפה ארמית, וכמו גמרא להבין את זה. אבל כך מה שאתה רוצה, כך ספר מסילת ישרים, אם הוא מדבר אליך, או ספר אחר, כך פלא יועץ, לא מעניין אותי. יש לך קביעות, יש את הספרים שלנו, הספרים של הערכה כמוך, הספר של זרועות עולם, ספרים שמחזקים אותך, כך תלמד. אתה מגן על העולם, חברים, אתם מבינים, אתם לא מבינים, להשלים מה שהיה פה, את ההגנה שהיה פה רב חיים, וכל הצדיקים שהדרו לפני זה, רבותי, אנחנו צריכים הרבה זכויות, זה לא בדיחה. אז כל אחד אומר, יש מספיק דתיים בבני ברק. והדתיים בבני ברק אומר, יש צדיקים בבני ברק. ואתם מבינים איך זה נגמר? קיצור, כולם נרדמים. אז מה יהיה? מה יהיה? רבותיי, מסנאיך נשאו ראש. תסתכלו מה שהולך. ימח שמם ויאבד זכרם. בן אדם מסתובב בתוך העיר שלו, מסתובב לו מחבל, באמצע רחוב יורה אנשים, בתוך מכוניות, ברגל. מה הולך כאן? וניסים של השם. עם כל זה ניסים של השם. שזה נגמר ככה. ניסים, גלויים. מה שהיה בחדר הזה היה? זה מטורף. רבותיי, בדיוק שני הסמניקים יושבים שם במסעדה ושומעים את הרעש. זה יכול להיגמר אחרת, מסתערבים. אני יודע שיהיו בריאים. פתאום באים והשתבח שם מולד, מחסלים אותם. השם מחסל את כל הסונים האלה. אבל, רבותיי, לו עמי שומע לי, ישראל בדרכה יהלכו. כמעט אויביהם הכניע, ועל שרם השיב ידי, אומר הקדוש ברוך הוא. מה זה כמעט? במעט. ברגע אחד אני מחסל את כולם. כולם צריכים להתחזק. אנחנו לא יכולים לשבת חיבוק ידיים, רבותיי. אנחנו כבר מפחדים מהמחר. אנחנו מפחדים מהמחר. אני אומר לכם את האמת, מפחדים מהמחר. כל מדינת ישראל מכניסים לפניקה, מפחדים לצאת מהבתים. וזה מה שהם מנסים לעשות, לזרות אימה ופחד. אבל מה אנחנו צריכים לעשות, רבותיי? מה ההגנה האמיתית? לנעוץ חרב בבית המדרש ולומר, חבר'ה, זה ההגנה שלנו, המקום הזה. פה זה החפה, חמל, חדר מלחמה זה פה. אלה ברכב, אלה בסביב, אנחנו שם אדם, אנחנו נזכיר, הקרו בלפנו ואנחנו קמנו להתעודד. הם יודעים איפה הכוח שלנו, האמינו לי, הם יודעים שהכוח שלנו בישראל זה התורה והמצוות. הם יודעים את זה היטב. מי שחוסר בידיעה הזאת זה לצערנו, אנחנו. האדם צריך להיות שפל ברך, להיכנע לבורא יתברך. ראית שקיבלנו סתירה? בואו נוריד את הראש, בואו נבקש סליחה. בואו נבין את עצמנו, נראה שאנחנו לא בסדר. זה הכי קל עכשיו לבוא ולהגיד, כן, זה בגלל ובגלל, כל הדברים האלה זה נקרא קרי. תדעו לכם, להגיד בגלל, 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 זה נקרא לא תיכוי מקרי. זה לתלות את זה במקרים. נכון, זה בגלל הממשלה, זה בגלל ובגלל, הכל בסדר. אבל מי עשה את כל זה? הקדוש ברוך הוא הביא ממשלה כזאת, שיהיה מצב כזה, שעכשיו המדינה נראית כזאת. מי עשה את זה? אז זה נהיה לבד? מי ממליך מגרם לבנט להיות ראש ממשלה? הקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הבלתי אפשרי ביותר שאף אחד לא מאמין בחיים שזה יכול להיות. בנט. אתם שמעתם את הבדיחה של בנט, כן? הוא לקח 45 מיליון שקל מהמדינה והוא משפץ את הבית שלו והוא עושה מזה משכן ראש הממשלה. אם מישהו אחר היה עושה את זה, הוא היה בכלא באותו יום. ותסתכלו מה שנעשה. אנחנו אומרים לנו, עבדים השלובנו פורקן מידן. רבותיי, אם לא שהשם עושה את זה, אין לזה היגיון בכלום. מי היה מאמין פעם ש... היו מספרים לך לפני שנתיים, שמה, מחמוד אבס יהיה נשיא המדינה. מה? איפה? בעזה? לא, לא, במדינת ישראל. מי היה מאמין דבר כזה? מי היה יכול להכיל בקרבו, רבותיי, את השטויות שקוראים מתחת האף שלנו פה רגע, רגע? ואנחנו מרוב שמתרגלים לצרות, אנחנו כבר לא מתייחשבים אליהם. כבר התרגלנו. צריכים לעשות תשובה. אחים יקרים צריכים לעשות תשובה. כולנו עסוקים בבדיקת חמץ חיצוני. בואו נעשה את הבדיקת חמץ פה פנימה, בפנים, בלב שלנו, בחדרי הלב, לבדוק את החמץ ולבער אותו מן העולם. החמץ זה יצר הרע ושעור שבישה. לדעת לעקור אותו מקרבנו. לראות כל דבר שאנחנו רואים שהוא לא טוב אצלנו, לבער אותו מן העולם. אם זה במידות, ואם זה בן אדם לחברו, ואם זה בן אדם למקום, ואם זה בתפילה, ואם זה בברכות, זה לא משנה במה, ואם זה בשמירת שבת הנורא, אם זה בשמירת טהרת משפחה, מה, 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 מה אנחנו חושבים לעצמנו, רבותיי? מה? התקופה הזאת, רבותיי, זה לא תקופה פשוטה. לא תקופה פשוטה בכלל, אתם יודעים, מה שאני מצאים, זה לא תקופה פשוטה בכלל. תקופה מפחידה מאוד מאוד מאוד, וכל אחד מאיתנו צריך לקחת לדעת, עכשיו זה הזמן שלנו להתחזק. אין כבר, זה, אני רוצה, לא רוצה, זה חונכים אותך. שמע, זה כפה למר כגיגית. או כן או לא. למה אדם צריך לקבל סתירה ואז לחזור בתשובה?
למה אדם צריך להיות חולה ואז לחזור בתשובה ולהיות בשביל שיקבל שאולי יגיע בריא אחר כך? אחר כך זה כבר קשה. מה מסכת שבת אומרת? לעולם יתפלל אדם קודש שיחלה, שלא יחלה. למה? שאם יחלה ואחרי זה יתפלל, אומרים לו, הווה עירבון ויפטר. אחרי שכבר אדם בפנים, מאיפה לומדים את זה? כי יפול הנופל ממנו. כי יפול הנופל, אם אדם כבר נפל, ממנו להביא ראיה. למי תביא ראיה? מי יכול לצדק לפני השם ידבר? אז כל עוד לא, הרדאר לא היה עליך, ועשית תשובה, הרדאר זז ממך. שרת את הרדאר עליך? תפסו אותך? מאוד קשה לצאת. מאוד קשה לצאת. מאוד. מאוד מאוד קשה לצאת. וזה בכלל ובפרט. אז למה שנשאל? למה שלא נתעורר? לא מספיק עברנו? אוי אוי אוי, כמה עם הזה עבר. אין לי כוח לחשוב אפילו. אין לך רגע שאין קהילתו מרובן לחברו. כל שנייה אתה שומע צרה יותר כלמה שנייה. אתם, ציבור, אני בתור רב, אני שומע דברים, רבותיי, אין לי כבר כוח להכיל כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה מחלות, כל כך הרבה פטירות, כל כך הרבה גירושים, כל כך הרבה אלמנות ויתמות. בואי נע, מה הולך כאן? אין כוח, באמת אין כוח. כל כך הרבה עוני, כל כך הרבה משפחות מתמודדות עם קשיי יום יום. יום יום אני מדבר, לא חודש חודש, יום יום, עם האוכל של היום יום, עם לארגן שבת בשבילם, זה מבצע. שלא לדבר על פסח, שלא לדבר, הנה עכשיו אנחנו מתחילים לסוף קמחא דפסחא. אז אתה אומר לציבור, חבר'ה תעזרו, איזה שנשים, תתחיל לעשות קושיות ותירוצים. מה אתה עושה קושיות? זכת הציל ממוות, תגיד לי, אתה חושב בכלל? תגיד לי, חלילה, אם היית עכשיו באירוע כזה, של מחבל כזה, כמה היית מוכן לשלם כדי להישאר חי? שאלתי. מה זה בטוב שוב הכל? אז מה ביקשו ממך? 500 שקל, עזרה סל למשפחה? ואתה עושה לי כן או לא? עובר לך פתאום מישהו עם אופניים שם ולא קורה לו כלום? שם עובר לך בן אדם, שם בחדרה, אמרו לי, עמד שם איזה אתיופי. לא התקרבו אליו אפילו. אין דברים כאלה. זאת אומרת, יש אנשים שכנוכו פשוט מסתיר אותם, אומר לו, זה אתה לא נוגע בו. מי יודע איזה מצווה הוא עשה? איזה חסד הוא עשה? איזה הצלה הוא עשה? כמו שהגמרא מספרת במסכת שבת, צדקת הציד ממוות אומרת הגמרא, והגמרא מספרת על שמואל האמורה. שמואל הגדול. שמואל האמורה, ענק שבענקים, שהיה כל כך בקי באסטרולוגיה, והיה אומר, נהירין לי שבילין דרכיה כשבילין דנערדיה. אני בקי בשבילים של השמיים, של מהלך הכוכבים, כמו שאני מכיר את הדרך הביתה שלי. הוא היה גדול וענק באסטרולוגיה. הגויים היו נכנעים לפניו. והיה גוי אחד שקראו לו אבלט, שהוא היה גם חוזה בכוכבים מאוד גדול. אני פעם היה איזה אחד, קראו לו אילן פקר. הוא היה... היה לו הורוסקופ בסוף העיתון של ידיעות אחרונות, כמדומני, מעריב, לא משנה איך, ואלו ואלו נשרפים בבית הדשן, מעניין את הסבתא שלי, איך קוראים להם. ידיעות אדומה שתיים שהם ארבע, מעריב ערבים שלו בחוכמה, לא יודע איך קוראים להם. אבל הוא היה, היה לו הורוסקופ. הוא חזר בתשובה. הוא היום חרדי לכל דבר. הוא אומר, רבותיי, אם הייתם רואים מה שאני ראיתי, הייתם חוזרים בתשובה על הרגע. לראות בן אדם שהיה חילוני, וההורוסקופ שלו יראה XYZ. לראות אדם שאחרי שחזר בתשובה, כל מערכת הכוכבים עליו משתנה לגמרי מקצה לקצה, אומר לו, היית מזה לבד חוזר בתשובה. דברים שלא קורים. אין דבר כזה. אתה רואה? אני השם אלוקיכם מאותות השמיים אל תחתו. ישראל מעל המזל. כאשר יכול לקחת אברהם אבינו, וירים אותו, איפה ירים אותו? מעל הכוכבים. למה? אתה ראית בהצטגנינות שלך שאין לך ילדים. ירים אותו מעל המזל ואמר לו, במזל, אתה צודק. אין לך ילדים, אבל מעל המזל יש לך. ישראל מעל המזל. שמו אליי מורה, הוא פוגש את האבלט הגוי הזה שהכיר אותו, שהיה גם בקיא בחוכמת האסטרולוגיה. עוברת שם שיירה של אנשים בדרכם לעבודה, היו חוטבי עצים. אומר לו אבלט לשמואל, אתה רואה מה שאני רואה? אומר לו, בטח שאני רואה, אתה רואה לבד? אני רואה יותר טוב ממך. אומר לו, מה ראית? אומר לו, זה, האמצעי שם, הולך ולא חוזר, כך כתוב שהוא ימות בעבודה. ומה אתה אומר? אמר לו שמואל, שמע, אם הוא יהודי, אפילו שכתוב שהוא לא יחזור, יש סיכוי שהוא יחזור. אמר לו, מה? שמע, שמואל, אני מאוד מעריך אותך, אתה יודע, אנחנו... אבל, תשמע, זה דבר נורא, מה שאתה אמרת עכשיו זה ממש כפירה באסטרולוגיה. אמר לו, כן, אז אני כופר באסטרולוגיה. אני מודה באלוקים חיים, לא באסטרולוגיה. אנחנו מעל המזל. ואמר לו, אה, זה מה, יש דבר כזה מעל המזל, יש כוכבים, אדוני, זה תנודות, זה פה, זה שם. אמר לו, אתה יודע מה, אם כן, בוא נשב ונמתין. המתינו להם עד בועם,
ורבותיי, כתוב שבן אדם הזה מת, באסטרולוגיה. בן אדם הזה כבר אתה יכול להוציא עליו קדיש, פתקים, להכין כבר הלוויה. רבותיי, כל השיירה חוזרת. כולל אותו יהודי. שמואל ואבלט רצים אליו. אבלט אומר לו, אתה חי! מה יש לך, אתה למה? אני צריך למות? אומר לו, כן! למה? מה עשיתי? לא יודע מה עשית? ככה היה כתוב בכוכבים. באמת? אומר לו, שמואל, בואינה, תן לי, תבקשה את המסע של העצים שלך בגב. הוציא את המסע של העצים שיש לו בגב, היה בפנים נחש, ארסי, מת. אמר לו, זה היה צריך להרוג אותך. עכשיו, בוא נשמע, למה זה קרה לך? בזכות מה ניצלת? מה המעשה טוב עשית היום? איזה צדקה עשית? אמר אותו, האמת? משהו גדול. באמת, אני התעליתי על עצמי, אמר לו מה? אמר, תראה, אנחנו יש לנו מנהג, כל החוטבי עצים מגיעים לעבודה. אתה יודע, כל יום, כל אחד יש לו את התורנות שלו, כולם עובדים, אחד שבאמצע העבודה יוצא, מתחיל לסדר את כל האוכל של כולם, מוציא מהתרמיל, מכין להם את הדברים, כולם באים לאכול. היום היה תורי, והוצאתי מהתיקים של כולם אוכל, והיה שם אחד שהוא מסכן, הוא עני מרוד, וראיתי שהוא מרוב עוני, היום לא הביא כלום. אמרתי, הוא יבוא, יתבייש, כולם יאכלו והוא לא. לקחתי את האוכל שלי, שמתי אצלו, וכשהם באו, אמרתי, אני כבר אכלתי, לפני שבאתם לאכלתי כבר להמתין. וככה הוא אכל, אמר לו, שמואל, עליך נאמר, הוא צדקה, תציל ממוות. חברים, זה לא בדיחות. שאומרים, צדקה, תציל ממוות, זה לא איזה משפט בשביל להוציא לך כסף מהכיס. כאלה בטוחים, צדקה, תציל ממוות. הנה עוד אחד. צדקה, תציל ממוות. הוא רוצה לרוקן את הכיס, הוא רוצה להמית לי את הכיס, הוא עושה תציל ממוות. הוא רוצה לחיות את כיסו על כיסי. הלו, זה לא בדיחה. זו מציאות חיים. אז זוהר הקדוש אומר, אדם שהלך בדרך ובא לו עני, מבקש ממנו צדקה, מתנה שלחו לו מן השמיים. למה? יכול להיות שנגזר עליו מוות ושולחים לו עני, ואם ייתן לו יישאר חי. תבינו על מה מדובר. לפעמים זה בשקל, קנית חיים. שקל. שקל אחד, קנית גוף עם ידיים ורגליים, שמחיר של עין, אתה לא יודע כמה זה, ומחיר של אצבע, אין לך מושג כמה זה, שלא לדבר על דברים אחרים. קיבלת את כל גופך בשקל שעזרת למישהו. אתם יודעים, אני חשבתי לעצמי ואני אמרתי, כן, חג הפסח נקרא חג המצות. בצות, צריך לעשות צירקים חד הפסחה. מצות ראשי תיבות, צדקה, תציל ממוות. אמיתי. מצות כתוב לי, צדקה, תציל ממוות. מבין. הלו, אם אתה תיתן צדקה, אתה תדאג שלשני יהיה קמח, לך יהיה אוויר באף לנשום. הבנת? אתה החיית אותו, אני מחיה אותך. אתה החיית אותו, אני מחיה אותך. עוד פעם, גם זה נובע משפלות. אדם שמסוגל לראות עני ולדאוג לו, זה מראה על שפלות. הגאוותן, יאללה, שלחו לעבוד. מה, צריך לתת לו הכסף שלי? מה, נפרש לו? או, אח שלי. עליך נאמר, השם ירחם עליך. החיים שלך נתונים בסכנה כל רגע. מה יציל אותך מחרון אף של הקדוש ברוך הוא? חז"ל אומרים, צדקה שניתנת במה שנקרא בהיחווה, זה נקרא מתן בסתר. מה כתוב בפסוק? מתן בסתר יכפה אף. מה מסכת ברכות? מה זה מתן בסתר יכפה אף? אומרת הגמרא, בואו ראה כמה גדול כוחו שנותן צדקה בסתר, שאפילו משה רבנו, מה אתה אומר? משה רבנו היה צדיק? משה רבנו. כל התורה נקראת על שמו, הכל על שמו, וזכות תורת משה עבדי, וזאת התורה שעשה משה עבדי, בישראל אתה מצביע עם האצבע. ומשה רבנו, אומר את הגמרא, עם כל גדולתו של משה רבנו, שעלה לשמיים 3 פעמים, סך הכל 120 יום היה בשמיים בין מלאכי שרת, וניצח אותם במקומם. היה לו משחק חוץ, הוא ניצח אותם במקום שלהם. באותו משה רבנו, רבותיי, אומר את הגמרא, אמר, כי יגורתי מפני האף והחמה. יש לנו 4 מלאכים נוראים והיומים. קוראים להם אבון, משחית, אף וחמה. ואותם אנחנו נושאים גם בתפילת ערבית. ולא רחום יכפר, אבון. ולא אבון כנגד מלאך שנקרא אבון. ולא ישחית כנגד מלאך שנקרא משחית. ולא ישיב אפו כנגד מלאך שנקרא אף. היה כחמתו זה מלאך שנקרא חמה. אבון, משחית, אף וחמה. אומר משה רבנו, 2 האלה ירחם השם. אף וחמה, יגורתי. אפילו אני פחדתי מהם. אומרת הגמרא, בואו ראה, נותן צדקה יותר גדול ממשה רבנו, שעליו נאמר, מתן בסתר יכפה אף, אפילו את מלאך שנקרא אף, שמשה כל כך פחד ממנו, מוריד אותו. למישהו מושג, רבותיי, מה כוח של צדקה?
כוח של ויתור עצמי, זה שלי, אבל לא כך, אתה תסתדר. זוהר הקדוש, רבי יצחק. הלך לישון בלילה. ספר הזוהר הקדוש, הלך לישון בלילה, רבי יצחק, והוא חולם חלום. אבל החלום הזה היה הקדמה. היום הוא הלך ברחוב. רבי יצחק בעצמו היה עני. לא היה לו מה לאכול, קושי היה לו כסף. נקבע אליו אצלו איזה עני, אמר לו, רבי, פרנסני, אין לי כסף. אני חייב לפרנס את בני ביתי, ואם לא, דל לך, גם הוא וגם בניו יכולים למות. רבי יצחק אומר לו, לא, חולה באדם מת. אני גם אין לי כסף. יש לי חצי מטבע. אני צריך אותו גם לעצמי. אמר לו, חצי שלך וחצי שלי ביחד יהיה שלם, ואני אחיה את בני ביתי. רבי יצחק, אני אהיה ביתך, אני אהיה זה, זה. כך. נתן לו. הלך לישון בלילה. בלילה חולם רבי יצחק חלום, חלום מפחיד. הוא חולם שהוא מגיע לחוף הים, נכנס למים, והוא טובע. והים יש סחף, יש זרם, לוקח אותו, והוא מתרחק מהחוף, וכושי הוא רואה את החוף כבר. הצילו, הצילו, אלפ, אלפ, הצילו! רבי שמעון בר יוחאי, נעמד על החוף. רבי שמעון צועק לו, רבי יצחק, תציל אותי! רבי שמעון, לא צריך לקפוץ לראש או לבוא עם חסקה. גם לא יפנו הים, לא צריך. רבי שמעון מושיט את היד, והיד שלו מתקרבת, מגיע עד רבי יצחק, אבל לא מצליח להגיע אליו. לא רבי שמעון, אמר לו, מצטער, אני לא יכול לעזור לך, לא מגיע אליך. פתאום, מגיע אותו עני שהוא נתן לו את הצדקה, ועושה ככה. שולף אותו החוצה. בבוקר, רבי יצחק מגיע לישיבה של רבי שמעון. אמר לו, רבי שמעון, שרך רבי יצחק, מה שאני לא הצלחתי להציל אותך, אותו אני אציל אותך. שמעת? רבי שמעון ברוך הוא לא יכול לעזור לך מה שאני אחד יכול לעזור לך. אז נבין, הקטע הזה של הגאווה, של ההתנסות, מה פתאום שאני אתן? שחרר! שחרר! תפסיק להיות קמצן אבו קמונה, דבוק בעצמך. שתחרר! נתת, קיבלת יותר! אל תפחד! אנחנו צריכים הגנה, אחים, אנחנו צריכים הגנה. הגנה זה חסד, הגנה זה צדקה, הגנה זה התחשבות, הגנה זה זהירות בכבוד הזולת, הגנה זה כיבוד זהירות בכבוד ההורים, בכבוד מבוגרים, זה הגנה. אי אפשר לזלזל בחוקי התורה. אותה כשאנחנו נהיה חזקים ומאוגדים, אף אחד בעולם לא יכול עלינו, שתבינו את זה. אף אחד, לפני שהוא ירים את היד שלו, שבור זרוע הרשע. הוא ישבור לו את היד שלו. נשבור לו את הראש שלו, בדרך הוא ימות. אנחנו צריכים רבותיי להבין, אדם שיש כנוע, שיש שלב, אדם שיהיה במצב כזה שהוא יודע להתבטל לתורה, להתבטל לחכמי ישראל, להתבטל לחבר שלו, להתבטל לאשתו גם, כן, לפעמים צריך לדעת להוריד את הראש. שתוק! אישה תדע להתבטל לבעל שלה, שתקי! אז הוא אמר, והוא אמר, והוא אמר, אבל איך תדעים, הוא בא מאיזה סערת רגשות, סתם, זה לא עלייך, זה פשוט יוצא עלייך, אבל זה לא בגללך, גם מי יצא עליך, אתה לא יודע מה עבר עליה, זה לא מזה, שטוק, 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 אתה לא יודע איזה זכויות יש לך עכשיו. מה זה פרשת שבוע שלנו את הזוריה? דיבורי לשון הרע. למה אתה מדבר לשון הרע? למה? הוא חושב שהוא הכי טוב, וכולם דפוקים. זה שהוא מדבר על כולם, וזה שהוא מדבר על כולם, זה עושה אותו גדול. הוא דפוק. מה מתכוון להגיד? הוא דפוק ואני טוב. האדם חושב שמזה שהוא ידרוך על מישהו אחר הוא יהיה יותר גבוה. זה כל כך לא נכון. אנחנו צריכים ללמוד להבין את השני, להבין את צרכיו של השני, לדעת להקשיב לנימי הנפש, לא רק מה שהוא אומר בפה. תקשיב גם לאותיות הקטנות שלמטה. תקשיב גם לרווח שבין המילים. אתם יודעים, אפילו הרווח שבספר תורה, הקו הריק, שלא כתוב שם כלום, כתוב שם הרבה. תדע לקרוא גם את הקטעים הריקים, את האריח על גבי לבנה, גם את הלבנה לקרוא. לדעת לקרוא גם, בואי נה, להיות קצת יותר, קדוש ברוך הוא אהב את משה, כי הוא ידע להקשיב, איש אשר רוח בו, שהוא אמר על יהושע, יודע ללכת לפי, אל כל אחד לפי רוחו, לפי רוח של איש ואיש. אין דבר כזה, רבותיי, רצפט קבוע לכל בן אדם. אם אתה איש ציבור ואתה מבין עניין, אתה יודע שלכל אחד אתה צריך לגשת בצורה אחרת. זה צריך בשבילו הרבה יותר סבלנות, זה אתה מסתדר עם אותו בפחות, זה יכול לקבל גערה, זה לא יכול לקבל אפילו כיוון של מחשבה שאולי התכוונת אליו.
לפי הרוח של כל אחד. רצפט קבוע. גם בילדים שלנו יש, אין רצפט קבוע. יש ילד אחד שהוא יותר עדין, יותר... צריך להיות חכם, ללכת בין הטיפות. ולא, יש כאלה. זה אני, קבל אותי איך שאני, אתה לא רוצה. מה אתה מהגיסטה פה? מאיפה בא? מה יש לך אתה? מה אתה מהצבא של הרוסים אתה? איפה הגעת? זה מפסידים אחרי זה, רבותיי, מפסידים בחיים, מפסידים. צריך לדעת, אני אומר, יש ניסיונות. שפעים מצב שבאמת, וואלה, התפרקת והגעת הביתה, ובאמת לא שלטת ואיבדת את הרסן. אחרי זה אתה מתחרט? טוב מאוד. אבל תקבל על עצמך שזה לא יקרה עוד פעם. קבלה אמיתית. תבקש סליחה ממי שנפגע. תעשה תשובה על מה שעשית. תשובה פירושו של דבר, תגיד הקדוש ברוך הוא, ברוך שלום, חטאתי, הביתי, פשעתי לפניך. אני מקווה עליי שלא אחזור יותר לדבר הזה. כעסתי. תגיד את מה שעשית. ותתפייס עם מי שפגעת. רבותיי, זה עבודה. למה אנשים לא מבקשים סליחה? גם כן, זה גאווה. אני מבקש ממנו סליחה. הוא איך הוא עשה את זה. אני, לי אתה אומר. מי אתה ימה בול? מי אתה בדיוק? ספר לי. לא צריך ערבי שיוריד אותך. לא צריך מחבל. אשי לי חיידק, לא חיידק, וירוס. לא, אין לו אפילו חיות משל עצמו, הוא מעלים אותך, מעדה אותך. אז מה אתה נפחה, אני? שנייה אחת אתה לא שווה לירה. שנייה, שברי שנייה, אתה לא שווה כלום. אז מה אנחנו מתגעים? מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבוה זה? מה הוא האדם? כמה צריכים, באמת, אני מדבר לעצמי, כמה צריכים להתחזק ולהפסיק להרגיש את הקטע הזה של השיעור שבייסר, רבותיי, מה זה פסח? פסח זה מצה. כל השנה זה החמץ. ככל שיעור וכל דבש לא תקטירו ממנו של השם. אומרת, מה זה כל שיעור וכל שיעור ודבש? אפילו כלשהו, אפילו קצת, פוסל את הכל, אסור להקריב לקדוש ברוך. למה? התכונה של שתיהם זה, גם של השיעור וגם של הדבש להתפיח. מה זה התפחה? גאווה. נפחה. בצק שלא תפח ובצק שתפח זה אותו דבר. יש חוק שימור החומר, לא יעזור לאף אחד כלום. קילו בצק תפוח או קילו בצק שאינו תפוח, זה שתיים קילו, רק זה נראה הרבה יותר גדול. מה האמת? אוויר, רעש וצלצולים, רעש וצלצולים. הקדוש ברוך הוא שונא חמץ, שונא שקר. זה הגודל שלך, תהיה בגודל שלך, טבעי שלך. אל תעשה לי רעש. מצורע, אמור חזל מכאן שמה מצורע, מוציא רע. הוא מחפש להוציא את הרע של השני. מה עושה כשבחור? מוציא לו את הרע של עצמו. החוצה, מוציא לו צרעת, ומראה לכולם, הנה, כל המומים שדיברת על האחרים, זה אתה. לאן אתה הולך? למה אתה מתנהג ככה? הרי לא נוח לך עכשיו שכולם מסתכלים עליך ומצביעים עליך, ואומרים, הנה מצורע. אנחנו אומרים לעצמנו חלילה ברגליים. אחים יקרים, אחים יקרים ואהובים, אתם, אנחנו כולנו בניו של מי שאמר והיה עולם ורוצה לעשות לנו רק טוב, האמינו לי. קדוש ברוך הוא בצער, בכל צרתם לא צער. בכל צרתם לא צער. הרמק כותב, כתוב שם, בכל צרתם לא צער, לא עם א', מלמד שמגיע לאלף העליון, מגיע למעלה, הצער הגדול. לפלא העליון, א' אותיות פלא, מגיע לפלא העליון, צער גדול. ובכל זאת הוא מכה. למה? כי אין ברירה, כי אנחנו עדיין... אבל אני עומד ואומר לקדוש ברוך הוא עכשיו בפניכם, ריבונו של עולם. נכון, אנחנו לא מושלמים. אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד, ברור, כזה עם לא היה ולא יהיה. עם שהולך אחריך באש ובמים. באינקוויזיציות, בצרות, במסעי צלב, שרפו אותנו, עינו אותנו, מכים בנו, עד לעצם לרגע הזה, כל הזמן. בכל זאת לא שכחנוך ולא בעטנו בבריתך. כל הזמן אנחנו איתך. כל הזמן איתך. כל עם ישראל באים לשיעורי תורה, מתחזקים, חוזרים בתשובה. כמה זה קשה לחזור בתשובה, ריבונו של עולם. רק אתה יודע, כי הוא ידע יצרנו. אתה יודע. איזה מלחמות אנשים אומרים, אני מסתכל עליהם, אני אומר, ריבונו של עולם, אני לא הייתי מצליח לעשות את זה. אחד כזה, ריבונו של עולם, אחד כזה. אברך אחד כזה שלומד אצלי בישיבה. ילד אחד כזה שלומד אצלי בישיבה, כדי להגן על כל העולם כולו, בחותמת אני אומר את זה. לכן אנחנו צריכים להתפייר, כשבחור יגיד לו, שיאמר למשחית, הרף, די,
לא ימשיך, לא תקום פעמיים צרה. מה שקרה היום זה היה זהו, הסוף לכל הצרות. נגמר, מכאן הוא הבא לחושבנה טובה. מרגע זה רבותיי, ברור העולם יפיל על כל האויבים שלנו מחלות שלא יצאו מהם. שילכו יום האדמה, יכנסו כולם לתוך האדמה. יקבלו יום אדמה. איזה יום יפה. האדמה בעזרת השם תקבל הרבה זיבול, מלא מתים למטה. גדל לנו פירות יפים. בעזרת השם נדבח מכל הזבל האלה. רשעים ארורים. שעליהם נאמר, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתן. רשעים ארורים, אוכלים פה, שותים פה, מקבלים ביטוח לאומי. ותראו מה שהם עושים, רשעים ארורים, זה המח שמו. שבוע שעבר הבדוי הזה, שהשם ייקח את המוח של המשפחה שלו גם. רשעים. היה פה בארץ מורה, הוא היה עם תעודה כחולה, רשע מרושע, אוכל מהפת שלך, שותה מהבאר שלך, והולך ורוצח. ימח שמך, מה עשו לך, רשע מרושע? אבל זה אנשים שאין בהם אמונה. וזה כל זה קורה גם בגללנו, שאיננו חסר אמונה במי שאמר והיה עולם. אנחנו לא נאמנים ולא נאמנו בבריתו. אני חוזר עוד פעם על מה שאמרתי. חבר'ה, אנחנו צריכים לחזור בתשובה. זה לא יעזור לאף אחד כלום. אבל כלפי שמיה אני עומד ואומר, כאן אני עומד ואומר, מי אני ומה אני. אבל זה לא מה שאני אומר. אני רק אומר דברים פשוטים שלא בגלל שזה אני אומר. בגלל שזה אמת, ריבונו של עולם. אני הקטן כאן עומד ואומר לך, ריבונו שם, אני כבר 30 שנה רץ בארץ, ואני רואה את הכיסופים של הבנים שלך. אני אומר לכם, אני הולך לחתונות, איפה שאני הולך, אני רואה בחורים עם עגילים, עם קעקועים, נראה לך זה? אין לו קשר לבורא עולם. הוא אומר, רב, אפשר ברכה לתשובה. מה הוא רוצה? הוא לא אומר, תביא לי אישה, תביא לי, לא יכולתי שיהיה לי מוסטנג. לא, לא יכולתי שנעשה תשובה, שנזכה לירת שמיים. מה? איזה עם יש לנו, אין דברים כאלה, ידעו לכם. אתה מסתכל חיצוניות, קעקועים, קוקו, עזב, זה שטויות, זה צעצועים, זה רק בשביל למצוא חן. תוך תוכו, אתה רואה ילד חמד, צדיק, נשמה קדושה ויקרה. אין על העם שלנו, אין. בונו שלום, אל תחפש, כי לא תמצא. אין כזה סחורה, הכל זבל. כל הסחורה מסביב, בררה. אין, אומות העולם תמאים, התומי לב, והגויים הרעלי לב המה. ועל עם ישראל, שתבח שמך לאט, סתם בחרת אותנו. לא סתם בחרת אותנו, ריבונו של עולם. אתה ידעת בדיוק מה אתה לקחת. אתה בחרת את הכי טוב שיש. ואנוכי נתעתיך שורק, כולו זרע האמת. לכן אנחנו כולנו, רבותיי, ביחד כאן, מתפללים לשם ידברך. שאומר, די לצרותינו, שתח לנו לשיח צדקנו, וזכו אותנו לתשובה שלמה. לא מתוך צרות, ריבונו של עולם. מתוך טוב. מתוך שנראה כמה אתה טוב ומתיב, נגלה את הטוב הזה. שנדע להעריך את הטוב הזה. בדרך זה נגיע עליך. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש ימינו כקדם. זכה לגאולה שלמה. ורבותיי, אני חוסר ואומר עוד הפעם. חג הפסח מתקרב. חיים יקרים. עיניכם לא תחוס על כליכם. לא כל אחד יפחד על הכסף שלו. ידע לך זה יגן עליך ועל עם ישראל. כל אחד יהיה חכם. חלש יאמר גיבור אני. סל למשפחה זה 500 שקל. רבותיי, אני הראשון לוקח. לפני, אני לא אומר נאי דורש, לא נאי מקיים. קודם כל, אני הראשון לוקח. סל, 500 שקל. עכשיו, כל אחד יכול לקחת סל אחד, שני סלים. איך תעשה את זה? ואני אומר עוד הפעם, יש לפעמים באמת בן אדם אומר, הרב, אין לי. אוקיי, אין לך? אין דבר כזה, אין לי. למה? יש לך אחים, אחיות, חברים, אתה מתגייס לארגן סל, לפחות, אם לא שניים. אני אקח מדוד שלי 100, דודה שלי 50, היי 50, היי 20, היו 30. תאמינו לי שאתם לא תאמינו לאן אתם מגיעים. הנה שיהיה בריא, ארון שנה שעברה, השם ישמור אותו, כמה אספת בעבודה? 3,000 זה הגיע. בעבודה, הוא לא האמין. אמרתי את זה, הוא אמר, בוא נראה. טק, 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 3,000 שקל. זה בדיחה? רבותיי, זה מחזיק משפחות, יש אנשים רועדים שאני אביא להם את הכסף. רועדים, הם לא מאמינים שמישהו הביא להם כסף. רבותיי, ואני עוד פעם אומר, אני לא כמו הארגונים האחרים. לא שאני בא לשבח את עצמי, אני רוצה להגיד לכם דברים שאני אוהב לראות אותם אמיתי. ארגונים אחרים מביאים לאנשים, לא חייל, אני לא בא להטיל דופי באף אחד, אשרי הם כולם. אני רוצה לומר לכם שיש לי התייעלות בדבר הזה. אני לא מחלק לאנשים ארגזים עם מזון, סוכר, מלח, שיקנה לבד את הסוכר ואת המלח. אולי הוא רוצה לקנות משהו אחר, אולי הוא אוהב משהו אחר. אולי הוא צריך בדיוק נעליים שנקראו לו, הוא הולך למסכן נעליים קרות ומתבזה. אולי הוא צריך מכנסיים, אולי הוא צריך לשלם חשמל, רוצים לתת לו את החשמל. אני צריך לנהל לו את החיים שלו? קח כסף נשמה שלי, נכתסים זה מה שאתה רוצה. ואני מחלק רק כסף, כל שנה ככה. שנה שעברה חילקנו קרוב ל-40 אלף שקל. לפני 4 שנים חילקנו 140 אלף שקל לפני פסח. הכל תלוי כמה אנשים נותנים. ואני אומר עוד פעם, רבותיי, כל אחד יודע היום לספר, ואני מאמין בזה, שהמצב קשה. דווקא כשהמצב קשה תיתן אח שלי, זה יפתח לך. תדעו לכם, רבותיי, זה הזמן. לא להיות כפויי טובה לקדוש ברוך הוא. צדקה, תציל ממוות. חג המצות, צדקה, תציל ממוות. רבותיי, מי לוקח סל?
מרים יד. 500 שקל סל, השם ייתן לך משאלות לברכה, לטובה ולברכה. עוד מי? מי לוקח סל? וואי וואי, אחרי מה שדיברתי, אתם לוקחים סלים. תאמין לי, אני הולך להביא M16. אני אומר לכם, אתם השתגעתם לגמרי. התחילו להתעורר. מה? מי לוקח סל? איך? אתם נשארים יושנים. סל, חזק וברוך. עוד מי? רבותיי, אנחנו לא מבינים את המצב שלנו. המצב לא פשוט, צריכים להתעורר. לאף אחד לא קל. לכולם קשה להכניס יד לכיס. אבל תכניס אותה. אל תדאג, הקדוש ברוך הוא מחזיר בכפלי כפליים. רבותיי, אני אומר לכם, זה דברים שרואים אותם בחוש. וגם אם לא ראית שחזר אליך, יכול להיות שזה היה במקום שתמות. אף אחד לא יודע. יצאת מהבית בבוקר, אומר זו הקדוש, כנפיק איניש מביתה. יצא אדם מהבית, לא ידע. הוא לא יודע, יטוב לביתה אילה, הוא לא יודע אם יחזור הביתה או לא. אף אחד לא יודע. ויכול להיות שהיום, כל אחד מאיתנו היה צריך למות בדרך, ואפילו לא יודע שהוא חי פה בנס, כי השם ביטל לו את זה בגלל איזה חסד שהוא עשה או איזה מצווה. אז מה? אז להיות חזקים. מי זוכה בעוד סל, רבותיי? יש עוד מישהו? בסדר, אני יודע שיש כאן הרבה צדיקים נסתרים, ושזה אני אומר, יש כאן כאלה שלא רוצים לדעת, אבל על כל פנים, רבותיי, אני אומר, במצב כזה כמו שאני אוחז, צריכים לדעת שלפעמים במצבים כאלה לא צריכים להיות בסדר, כשמגלים, למה אז זה נותן גם כוח לאחרים לתת, ומפרסמים עושה מצווה. אוקיי, רבותיי, מה שאני אומר זה ככה, מה רציתי? וואי, ברחתי מהראש. השם ייתן לך משאלות לברכה לטובה ולברכה, הצלחה בכל, שפע עד בלי די. יגן לכם וכשכו בכל צרה וזכו בכל לגמרי מחלה, על כל העוזרים והמסייעים. אני עוד פעם אומר, רבותיי, גם מי שחושב שקשה לו וגם מי שלא מסתדר, אין דבר כזה, רבותיי, אדם שאין לו חברים ואין לו משפחה. רבותיי, הרב יוסף, בבקשה, כמה את נותנת אחותי? כמה את יכולה? את יכולה 100? תביא 100. תביא אתה 100, תביא 200, תביא 300, אתם תראו שכל אחד מכם יגיע לסכומים יפים של 1,500 ו-2,000, בסכומים יפים. ורבותיי, בזה אפשר להחיות נפשות. אנשים בליל הסדר, אתה יושב, אוכל, מבסוט, ושם יושבים ובוכים, חס ושלום. והקדוש ברוך הוא לא סולח על דברים כאלה, יש כעס גדול חלילה. אני אומר, כל אחד מאיתנו ידע, אנחנו, כולנו בני איש אחד אנחנו. אם השני לא נהנה, לא שמח, אני לא שמח. אני לא יכול, אני חייב לדאוג לכולם. זה העבודה שלנו בתור צוות, בתור עם מאוחד. האחדות שלנו זה מה שבונה אותנו. אוקיי, אני אמרתי, ביקשתי מכל אחד לעשות את זה, תעשו את זה בעזרת השם יתברך, מקווה שבשבוע הבא בעזרת השם כל אחד יבוא באמת בצורה כזאת שהוא יגייס מפה ומשם ולא לישון. ואני מגלה דעתי, אומר לכם, שאני אמרתי לכם את שלי. בעולם הבא, אל תבואו ותצעקו עליי. תפגשו אותי, למה לא צעקת עלינו יותר? למה לא אמרת יותר? תראה איזה זכויות, למה לא אמרת לנו? אני אמרתי, צעקתי, התראיתי. אני את שלי עשיתי. חבר'ה, תתאמצו, כדאי לכם.